Hey, Sandy. Turn the lights on. אז היום מה שנעשה זה נעבור על הסטאפ החדש שלי ל-2020, ובכלל עברה שנה מאז שעברתי לסטודיו הזה, ומהרגע שעוברים לעבוד בסטודיו, אז הכל משתנה, כי יש לך מרחב ואתה יכול לשים דברים שישארו קבוע, והסטאפ ממש מקבל צורה אחרת, וכמובן, ככל שאתה מתעדכן, משתפר בציוד, משתפר בדרך העבודה, אז נהיה לך צורה כזאת יותר ברורה של איך דברים קורים. בסרטון הזה יש דברים שאני ממש משתמש בהם פעם ראשונה, יש דברים שאני משתמש בהם פעם שלישית, ויש את הדברים שהם כבר ממש קבועים ונמצאים פה הרבה מאוד זמן. את השדרוגים האחרונים לסטאפ עשיתי אצל ארליך, שזאת חנות צילום בתל אביב, אני בטוח שאתם מכירים, ואם אתם לא מכירים, אז אתם צריכים להכיר, זאת אחלה חנות, וממש עזרו לי לשדרג עם כמה מוצרים שממש ממש רציתי להוסיף כבר לסטאפ שלי, וקניתי אותם שמה, ואני ממליץ לכם גם ללכת לקנות שמה. מעבר לזה אני אשים לכם קישורים לכל הציוד שאני משתמש בו בתיאור למטה, ואם אתם מחליטים לקנות דרך הדברים האלה ובסופו של דבר אתם מגיעים לאריך, אז תגידו להם אני שלחתי אתכם, סבבה? נתחיל מהדבר הכי חשוב, שזה המערך הצילום, כי בסופו של דבר זה הבסיס לכל הדבר הזה. אני כבר הרבה מאוד זמן מצלם עם A7-3 של סוני, זאת מצלמה מדהימה. כמו שאתם יודעים, כל הסרטונים שלי עולים ב-4K, והמצלמה הזאת היא מצלמת 4K פשוט בובלה. הדבר השני הכי חשוב אחרי מצלמה זה עדשה. לפעמים אפשר להגיד שהפוך, שעדשה יותר חשובה ממצלמה. ואחד הדברים ששדרגתי לאחרונה זה את העדשה, ועכשיו אני עובד עם עדשת 16-35-28GM של סוני, זאת עדשה מטורפת, וכבר כמו שאתם רואים, היא גם מאוד מאוד רחבה, בשונה ממה שהייתי עובד עד עכשיו, הייתי צריך לעמוד רחוק מהמצלמה, עכשיו אני יכול להיות ממש ממש קרוב למצלמה, וזה מאוד נוח, בעיקר שמתפעלים את כל הדבר הזה לבד. לפני שהשתמשתי בעדשה הזאת, הייתי משתמש בשתי עדשות עיקריות, אחת היא עדשת 35mm, עדשת פריים של קנון, עם מתאם לסוני, ועם העדשה הזאת אני תמיד מצלם את ה-A-Roll, את החלק שאני עומד מול המצלמה ומדבר, כי יש לה אחלה בוקה והיא מאוד מאוד חדה. הבעיה שאין לה פוקוס אוטומטי, ושהיא פשוט, העדשה של קנון היא פחות מתאימה. העדשה השנייה שהייתי משתמש בה לרוב, לכל הצילומי חוץ שהייתי עושה, זה העדשה של סוני, 18-105, היא גם עדשה G, אבל היא עדשה שבתכלס מיועדת למצלמות קרופ, לסדרת ה-6000, 6100, 400, שבסך הכל זה באמת אחלה עדשה, אבל הבעיה הכי גדולה שלה שהיא פשוט עדשה לקרופ. היתרון בסוני שאתה יכול להשתמש במצלמות פול פריים בעדשות קרופ ובמצלמות קרופ בעדשות פול פריים, וכמובן שהעדשה החדשה, ה-16-35, היא עדשה ברמה הרבה יותר גבוהה, הזכוכיות שם, האופטיקה, פשוט בובלה. אוקיי, זה מערך הצילום. עכשיו, כמו שאמרתי, אני עובד לבד ואני צריך איזשהו רפרנס למה שקורה, ועוד דבר חדש שיש לי פה בסטודיו, זה בעצם מוניטור שהוא יושב ממש מתחת למצלמה, וזה מוניטור של ליליפוט, מוניטור 4K, קוראים לו A8S. זה מוניטור ממש סבבה, הוא מקבל HDMI מהמצלמה, אני פשוט רואה את מה שאני מצלם, וככה אני יכול לדעת שאני בפריים ושהכל בסדר. נעבור לאלמנט הבא שהוא סופר חשוב, וזה כל עניין הסאונד. אני משתמש בווידאו מייק פרו פלוס של רוד, שזה מיקרופון באמת מעולה. אני חושב שאחד היתרונות הכי גדולים שלו זה שהוא נדלק ונחבא עם המצלמה. המיקרופון, אתם לא רואים אותו, הוא יושב פה ממש מעליי, אתם יכולים לראות את זה כאן. הוא ממש ממש קרוב לפנים שלי, כמה שיותר קרוב לפנים ככה שומעים אותי יותר טוב. האמת שהוא יותר מתאים לצילומי חוץ ושאתה צריך מיקרופון על המצלמה, זה לא המיקרופון האידיאלי למה שאני עושה כאן כרגע. אתם יכולים לראות גם שהקומבינה שהוא מחובר לסטנד מיקרופון כאן שיושב עם בום לכיוון הפה שלי היא כזאת איזושהי קומבינה לא הכי אידיאלית. כמובן שאם מקליטים עם בום מייק יותר רציני, אז צריך לעשות ההקלטה דרך מקליט חיצוני, ואז אני אעבור להקליט דרך הטסקאם שיש לי, שהוא טסקאם די פשוט. עוד אלמנט סופר חשוב זה תאורה, וזה משהו שהייתי חייב לשדרג כבר הרבה מאוד זמן. עד עכשיו הייתי עובד עם פנסים קטנים כאלה, כמו הרינג לייט. הקטע של רינג לייט זה שאתה שם את זה מסביב לעדשה, וככה יש לך אור כזה מסביב מכל הכיוונים. הבעיה שמי שיש לו משקפיים, זה לא עובד טוב וזה משתקף ממש בקטע מוגזם, ולא חשבתי על זה. אז הייתי משתמש ברינג לייט, פשוט שם אותו פה בצד, בשביל שהוא לא ישתקף במשקפיים. אבל השדרוג עכשיו הגדול הוא לקנות באמת את הדבר הזה. קוראים לזה SLB60, שזה פנס מקצועי של גודוקס, הוא אמנם הוא כזה לא הכי טוב שיש, אבל הוא ממש ממש לא רע, וכמו שאתם יכולים לראות, הוא גם עדיין משתקף לי במשקפיים, אבל הוא נותן תאורה הרבה יותר רכה, יש עליו מרכך 95 סנטימטר,
שנותן פה אור הרבה יותר נעים, ובעיקר אני לא צריך להשתמש בהרבה פנסים, אני שם את הפנס הזה פה, יש לי תאורה מאחורה שאני אראה לכם עוד רגע, ויש אור הרבה הרבה יותר מגניב. יש לו חיסרון אחד שזה קצת בייס אותי שהדלקתי אותו, זה שיש לו מעברר שעושה שם רעש וקצת שומעים אותו יותר מדי. נמשיך עוד עם התאורה, ויש לי כמובן פנסים לדים שהם די בייסיק כאלה, שאני חושב שבתור התחלה הם טובים, גם המחירים שלהם זולים, הם גם עובדים גם עם בטריה וגם עם מחבר 12 וולט, ככה שאני חושב שלהחזיק כמה כאלה בסטודיו זה תמיד טוב, שצריך להעיר כל מיני מקומות כאלה ואחרים. ויש לי כאן עוד פנס תפוז מפעם, שהוא עובד כזה עם נורת להט 800 וט כזה, שזה יש לי כבר שנים, אני משתמש בו המון המון זמן. החיסרון שלו שהוא מפיץ חום ושהוא צורך המון המון חשמל. יתרון ענק שהיום אני מעריך זה שהוא לא עושה רעש, והאור שלו חם ומאוד מאוד נעים, ואני מאוד אוהב את זה. אני שם אותו בצד של החדר, מכוון אותו לתקרה, וככה בעצם האור פוגע בתקרה ומתפזר יפה, וככה הרקע מקבל אחלה תאורה. יש לי פה המון המון חצובות שאני משתמש בהן, חצובות וסטנדים, בשביל להחזיק את כל המערך הזה. אז דבר ראשון, יש לי שלושה סטנדים קטנים, שבהם אני משתמש בשביל להחזיק את המוניטור, להחזיק את התאורות הקטנות. הסטנדים הקטנים יותר נוחים לי, כי הם לא תופסים הרבה מקום והם מאוד קלים, ואם אני נוסע לחול, אני יכול להרוץ אותם במזוודה והם לא תופסים הרבה מקום. יש לי גם סטנדים שהם קצת יותר גדולים לתאורה של התפוז ולתאורה החדשה של גודוקס. הם סטנדים מסיביים יותר שיכולים פשוט להחזיק משקל. כמובן יש לי את הסטנד מיקרופון, שהוא סטנד מיקרופון סטנדרטי שיכול לעלות גבוה ויש לו בום. מבחינת חצובות למצלמה יש לי שתי חצובות, שתיהן של מונפרוטו. אחת היא חצובת וידאו והשנייה היא חצובת סטילס. החצובת וידאו היא מאוד מאוד נוחה לכל מה שקשור דבר ראשון היא עולה מאוד גבוה וזה נוח, דבר שני מאוד קל לסגור ולפתוח את הרגליים שלה, ויש לה ראש מתכוונן כדורי כזה שאתה יכול ליישר כל הזמן בלי ליישר את הרגליים, שזה חוסך המון המון זמן. וכמובן הראש וידאו, הראש וידאו נותן את האופציה לעשות תנועות נעימות ימינה ושמאלה, למעלה ולמטה, וזה מאוד מאוד נוח. החצובה השנייה היא חצובת סטילס, ויש לה כמה יתרונות. אחד היתרונות שלה הראשונים זה שהיא יורדת ממש ממש נמוך, היא מתקפלת מאוד מאוד קטן, וככה אני יכול לצלם נמוך. והיתרון השני הוא בעצם שהראש שלה הוא ראש שיוצא ונותן לנו את האופציה לצלם ורטיקלית. כמו שאתם יודעים, כל צילומי הפתיחת הקופסה אני צריך צילום מלמעלה, וכרגע החצובה שנותנת לי את האופציה הכי טובה לזאת זה החצובה הזאת, שככה אני פשוט פותח אותה, מוציא את הראש, מכוון אותו כלפי מטה, ואז מצלם את כל האנבוקסינג על השולחן פה, וכמו שאתם מכירים זה פשוט זווית יפה מלמעלה. עוד דבר שאני משתמש בו המון זה פרומפטר, וכן, בסרטונים שלי יש הרבה מאוד מילים והרבה מאוד טקסט, והגעתי למסקנה שאני פשוט מעדיף לכתוב במילה במילה את מה שאני רוצה להגיד, וככה זה יוצא הרבה הרבה יותר מדויק והרבה יותר מעניין וקולע למטרה, לא כמו הסרטון הזה שאני מדבר חופשי. ואני משתמש בפרומפטר כזה, זה בעצם המערך. כאן יש לנו מסך שיושב למטה, המסך הזה מחובר למחשב שמריץ תוכנת פרומפטר, וכאן יש לנו בעצם זכוכית שהיא באלכסון, אתם רואים את הזווית הזאת, ואז מה שעל המסך כאן משתקף בזכוכית, ואני יכול לקרוא את הטקסט, ובעצם המצלמה יושבת מאחורי הדבר הזה, ואני מסתכל ישירות לעדשה ועדיין רואים את הפרומפטר, וככה אני באמת דואג לזה שהסרטונים שלי יהיו הרבה הרבה יותר מדויקים. נכון, יש אנשים שיכולים לשים לעצמם highlights ואז לדבר ככה בלי בעיה. אצלי יש לי הפרעת קשב, אני מתחיל לדבר, אני אף לכל מיני כיוונים, אז כשאני מדייק את מה שאני רוצה להגיד זה עובד הרבה הרבה יותר טוב. אוקיי, בוא נדבר על הסטאפ של העריכה. הוא גם לא השתנה בכלל בשנים האחרונות, חוץ מהמוניטור שעשיתי עליו סרטון, אני אצרף אותו פה למעלה, שזה מוניטור של פיליפס, 32 אינץ', אולטרה רחב כזה, מאוד נוח. אני עדיין עורך על המקבוק פרו 2015 שלי, לצערי אני לא יכול לשדרג עדיין מחשב, זה יקר מדי. המוניטורים, מוניטורים של יאמה HS5, זה המוניטורים הקטנים יותר של יאמה, מבחינתי הם מעולים. בסופו של דבר אני עורך וידאו, אני לא עורך סאונד, המוניטורים האלה מספיק מספיק טובים, כמובן שהם מוניטורים מוגברים. יש לי איתם גם כרטיס קול שאיתו אפשר גם לשדר למוניטורים וגם להקליט, של פרסונוס. הכי בייסיק שיכול להיות, הוא שולט על ווליום, ואם אני צריך לעשות הקלטות ישירות למחשב אני עושה את זה דרך הדבר הזה. מבחינת עכבר אני עובד עם המג'יק מאוס של אפל, שכן אני יודע הוא לא הכי להיט אבל זה עובד טוב עם מק, ויש לי מקלדת של אפל שהיא מקללת חוטית, ואני מת להחליף אותה כבר למקללת אלחוטית, כי די, נמאס לי מהדבר הזה. הרבה אנשים שאלו אותי גם על הכיסא, אני יושב על כיסא של טולמנס בעצם, זה כיסא שהוא סוג של חיקוי של הכיסא של הרמן מילר, האיירון צ'ר משהו, כזה כיסא שעולה איזה 6,000 שקל.
הכיסא הזה עולה בערך, היום אני חושב שהוא עולה כבר איזה בערך 1,000 שקל, שזה בערך 400 שקל פחות ממה שקניתי אותו אז, שהוא סך הכל נראה טוב, הוא מאוד מאוד נוח, והוא לא כל כך יקר. יש לי פה מגירות הלמר מאיקאה, בצבע תכלת כזה, מאוד מאוד חמודות ויפות. מצד שמאל של השולחן עשיתי איזושהי עמדה כזאת, שהיא גם מדף, שעליה אני שם את כל הארדיסקים והדשות, ומתחת לזה, על החמורים למטה, עשיתי מקום לאחסן את כל שאר החצובות שאני לא משתמש בהם באופן קבוע. מצד ימין לשולחן יש משהו שהוספתי גם לאחרונה, שזה לוח מחיק, שעליו אני יכול לרשום רעיונות לסרטונים, נקודות שאני רוצה לעבוד עליהם. זה מאוד עזר לי להתמקד ביצירה ובעשייה, ברגע שאתה שם על הלוח ואתה רואה את זה מול העיניים, אתה יודע שאתה צריך לעשות את זה, ויותר קל לסדר את הדברים, וזה ממש ממש נוח. ממול יש לי את המטבחון שלא השתנה יותר מדי, רק הוספתי מקרר שלא היה בהתחלה. יש כאן מכונת קפה של נספרסו וטמי 4, ומעל זה פנים של הלוגו שחתכתי מהעץ, והדבקתי אותו לקיר ככה שיהיה כזה מגניב. מימין לזה יש את האזור התפעולי של הסטודיו, יש שם מדפים, ובמדפים האלה אני שם את כל הדברים שאני משתמש בהם ליצירה. בחלק התחתון יש כלי עבודה וברגים וכל מיני דברים קצת יותר מסיביים. במדף הבא תוכלו למצוא תאורות ועמדת טעינה לכל הדברים שצריכים לטעון, שיש הרבה כאלה. מעל זה יש קופסאות עם כל מיני סוגים של קבלים שמסודרים לפי הסוגים, יש פה חשמל, USB, רשת, קבלי סאונד, אביזרים לגו-פרו וכל מיני דברים כאלה. ומעל לזה עוד אחסון של כל מיני דברים שאני משתמש בהם יותר ופחות, יש כאן קופסה לסאונד, יש כאן כל מיני מצלמות ישנות, יש כאן קצת דברים לעיצוב וגרפיקה. מימין לזה אנחנו נכנסים פה קצת לאזור הסטודיו, לאזור העיצובי, יש לי כאן את המדף הזה שהוא לגמרי עיצובי ונוסטלגי, Christmas lights שקניתי באיקאה, צמח בשביל שצמחים יכניסו קצת אוויר. יש שם את הגולגולת הזאת שקניתי במקום שנקרא גארדן, שזה חנות מדהימה מדהימה של חבר יקר בתל אביב. מצד ימין יש לנו עוד הציץ ועוד קופסאות שאני פשוט שם אותם שם כזה בשביל שימלאו את החלל. מאחורי זה יש את הפינת סלון שהיא גם בעצם התפאורה של המקום, כמו שאמרנו יש שם את הלוגו. מעל הלוגו יש לי משהו שהוספתי לאחרונה, זה מתקן רקעים ויש לי רקע שחור ולבן. ועם הרקעים האלה אני יכול לייצר סטים שלא עשיתי עד היום. מתחת לזה כמו שאמרנו הספה, ולפני הספה יש את השולחן, שזה השולחן שעליו אני עושה את האנבוקסינג. אז אני בעצם שם את החצובת סטילס שדיברנו עליה קודם, מחבר אליה את המצלמה, שם את זה מעל השולחן, שם תאורות בצדדים, וככה בעצם נראה הסטאפ לאנבוקסינג. ועוד משהו שאני משתמש בו לרוב, זה לחבר את המחשב למצלמה, ויש תוכנה של סוני, שנותנת לי את האופציה לשלוט על המצלמה דרך המחשב, ואז אני לא צריך לגעת בה, והיא לא רועדת, והיא לא משתנה לי, וזה מאוד מאוד נוח, אני תאמת משתמש בזה כל הזמן. אז זהו, מעבר לזה, אין יותר מדי שינויים, הסטודיו נראה פחות או יותר אותו דבר, זה פשוט כזה טוויקים קטנים שעושים אותו יותר עני, ויותר מתאימים למה שאני אוהב לעשות, ומה שאני רוצה לעשות. אני אגיד לכם את האמת, היה לי חלום לשבור את הקיר שכאן ולהתפשט, להשתלט על החלק ליד, לא להתפשט, להתלבש, על החלק ליד, אבל לצערי מישהו אחר הזכיר את זה לפניי ולא הספקתי לעשות את זה, אבל החלל הזה לגמרי מספיק לי, למרות שתמיד אני רוצה עוד. מבחינת שיפורים קדימה, יש גם דברים שאני רוצה לשפר, אני רוצה לעשות לי עמדה קבועה לאנבוקסינג שאני לא צריך כל פעם לבנות את זה על השולחן. אני שוב רוצה להגיד תודה לארליך שעזרו לי עם הציוד, ואני רוצה לבקש ממכם, אם אתם מרגישים חלק מהדבר הזה וחלק מהקהילה הזאת, עמוד הפטריון שלי פעיל ואתם יכולים לתמוך בי שמה. זה הכל חברים, זה הסטאפ, תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!